תקציב ותזרים עם שני מדדים שונים אך קשורים והרבה מתבלבלים ביניהם. בואו עשה לכם סדר. <תקציב> שלום, זהו פרק נוסף במתקצבת פודקאסט אשר מטרתו להסביר בשפה מובנת עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו ולסדר וארגון במידע האישי והאו העסקי. ופודקאסט שבו אני נותנת דוגמאות, טיפים, המלצות, מביעת הדעות שלי ומארחת כאן מדי פעם אנשים, בעלי ובעלות מקצוע הקשורים לנושא הפודקאסט, הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר גם מבחינה כלכלית, בדגש של עצות שימושיות ופרקטיות וקצת מוטיבציה לנשמה. אני דבי קצב, היוצרת והמגישה של הפודקאסט ובעלת העסק דבי קצב, ניהול כלכלי וניהול מידע אישי ועסקי. אמנם שמי הוא דבי קצב והפודקאסט נקרא המתקצבת אך אני לא מתעלמת מהתזרים אז בפרק הזה אני אסביר את שני המושגים האלו תקציב ותזרים ועל ארבעה קשרים שיש ביניהם ואני גם אתן המלצות מה לעשות בכל אחד מהקשרים האלו. ישנם שני מדדים קשורים שיש לבחון ולנהל באופן שוטף בניהול הכספים שלנו. הם קשורים אך שונים וכמו שאמרתי אנשים לפעמים מתבלבלים ביניהם. תזרים ותקציב. תזרים cash flow באנגלית מתייחס למה שקורה בחשבון הבנק שלנו באוש בעובר ושב. האם הוא ביתרה חיובית או שלילית? האם הזיכויים הכסף שנכנס לחשבון האם הם גבוהים מהחיובים מהכסף שיוצא או להפך? ומה התנודות בחשבון במהלך החודש? וגם זה מתייחס לצפי קדימה מה עומד להיות התזרים. ב... ימים, שבוע, שבועות או חודשים הקרובים. תקציב, לעומת זאת, מתייחס קודם כל להגדרה, ההגדרה התיאורטית, שאנחנו עושים של כמה אנחנו רוצים או יכולים להוציא מול ההכנסות שלנו בפועל, ואז המעקב של אחר ההוצאות וגם ההכנסות, המעקב בפועל, האקטואל, וכמובן לא רק בפועל אלא גם מול התקציב שהגדרנו. בדרך כלל תקציב והמעקב אחריו, נעשים בצורה מפורטת לפי קטגוריות וסעיפים ואנחנו עושים בדיקה של, של הסך הכל והפער בין הסך הכל הוצאות לסך הכל הכנסות אפשר לעשות ממוצעים חודש, חודשיים אם אנחנו באמת עושים מעקב קלנדרי חודשי אנחנו יכולים להסתכל שנה מול שנה אפשר לעשות הרבה דברים ברגע שיש לנו נתונים ולראות גם מגמות זה תקציב תקציב ובעצם מעקב בפועל אחר התקציב. בין שני המדדים האלו, תקציב ותזרים, עשויים להיות יחסים בכיוונים שונים לגמרי. Uh, הראשון הוא יחס של תקציב מאוזן, אך תזרים שלילי. היחס השני ביניהם יכול תקציב לא מאוזן, וגם תזרים שהוא שלילי. השלישי הוא תקציב לא מאוזן, כלומר הוצאות גבוהות מהכנסות, אבל התזרים חיובי. ואחרון זה תקציב מאוזן, כלומר הוצאות הן פחותות מההכנסות וגם התזרים הוא חיובי. אחד הגורמים לפערים בין תזרים לתקציב הוא שלתוך התקציב אנחנו יכולים, אם אנחנו מנהלים את התקציב נגיד באקסל או באיזושהי אפליקציה, אנחנו יכולים להכניס את דברים שלא בהכרח באים לידי ביטוי בבנק, למשל מזומן שאנחנו מקבלים, נגיד אם אנחנו עצמאים או... מקבלים מזומן מכל מקום אחר ואנחנו לא מפקידים אותו ואנחנו גם יכולים להכניס על מה יוצא אותו מזומן או באופן כללי מזומן שאנחנו מושכים מהבנק אנחנו יכולים לתעד את זה באקסל שלנו באפליקציה בבנק כמובן מזומן שהכנסה במזומן שלא הפקדנו לא נראה ומזומן שמשכנו אנחנו נראה שמשכנו סכום אבל לא, לא נדע על מה זה הלך. אז זה אחת הסיבות שיש את הפערים האלו שהם לא תמיד אחד לאחד וכמובן יש סיבות אחרות. תכף אתייחס למצבים של תזרים שלילי אך קודם כמה מילים על המצב של תזרים חיובי שזה נשמע כאילו סבבה מה יש לעשות. אז כאילו בואו רק נהיה שמחים ונמשיך עם חיינו. אז זה לא בדיוק ככה. אז קודם כל המצב של תקציב לא מאוזן כלומר הוצאות גבוהות מהכנסות אך תזרים חיובי מצב כזה יכול להתקיים לתקופה מסוימת. אך לא לאורך זמן, אלא אם כן אנחנו ננקוט בפעולות לאיזון התקציב. כי אם לא נעשה שום דבר, אז התזרים עלול להפוך לשלילי תוך אה, מספר חודשים. הרי ההוצאות גבוהות מההכנסות. ואני רואה מצבים כאלו אצל לא מעט לקוחות שיש להם באמת פלוס גבוה בחשבון בדרך כלל בגלל איזה בוסט חד פעמי או מספר בוסטים חד פעמ, פעמים כאלה שקרו בעבר הלא רחוק וזה די מרדים אותם כי מבחינתם הכל בסדר אז למה שננהל תקציב ולמה שנתייעל אז מה שאני מנסה לומר פה שניהול תקציב והתייעלות בהוצאות זה משהו שהוא בהחלט רצוי גם לכאלה ש. יש להם יתרה חיובית שוב בגלל סיבה מסוימת שאינה בהכרח בגלל ההכנסות שהן כל הזמן גבוהות מהוצאות וגם כאלה שיש להם הכנסות גבוהות באופן כללי. עכשיו מצב של תקציב מאוזן ותזרים חיובי הוא כמובן האידיאלי. ומלבד לתחזק אותם כך מה שבדרך כלל כדאי לעשות במקרים כאלו הוא להגדיל את החסכונות אבל. הפרק הזה הוא לא על כך אבל כמובן רציתי רק ל, ל, להזכיר שזה שהכסף סתם יישב בעוש בגלל שהתקציב מאוזן והתזרים כל הזמן חיובי זה גם לא מצב שצריך ככה להתעלם ממנו אלא גם שם צריך לעשות משהו. עכשיו אני רוצה לדבר על התקציב לא משנה כרגע אם הוא מאוזן או לא ותזרים שלילי. כשאני מתחילה תהליך של ניהול תקציב עם משפחה, זוג, בן אדם, בעל עסק אפילו, סביר להניח שיעברו כמה חודשים טובים ולפעמים אפילו שנים עד שהתקציב בפועל, המעקב החודשי יהיה מאוזן ולפיכך גם עד שהתזרים יהיה ויישאר חיובי לאורך כל החודש. וזה משהו שאני כל הזמן מזכירה ללקוחות שלי. גם אם התחלתם לנהל תקציב ולטפל בכל מיני הוצאות המצריכות טיפול, ייקח זמן עד שתראו תוצאות בחשבון הבנק. לפעמים אנשים באים אליי או ליועצים אחרים עם ציפייה לפתרון קסם, למין הוקוס פוקוס, מטה קסמים כזה, שיכניס כסף ברגע לחשבון הבנק ושישנה גם את, ה, את כל ההרגלים והתפיסות שלהם ככה בשנייה, תוך פגישה אחת. לצערי, לא אפשרי. אז אני מסבירה כל פעם שכמו שהמינוס התזרים השלילי נוצר בגלל התנהלות לא נכונה במשך שנים לרוב אז כך גם היציאה ממנו תיקח זמן. גם אם פתאום אתם תקבלו סכום מסוים מגורם חיצוני שיסגור את המינוס אה, ועוד קצת עדיין אם לא תעשו תשנו את ההרגלים אז אתם תחזרו לאותו מקום לאותו מקום של תזרים שלילי תוך מספר חודשים. אז מה אני מציעה לעשות. קודם כל, מעקב תקציבי קלאסי שוטף כל הזמן, אתם שומעים את זה הרבה בפודקאסט הזה. דיברתי עליו, אני מדברת עליו מכל מיני זוויות. יש לכם הרבה מאוד פרקים לחזור אחורה ולהאזין, וכמובן אני כל הזמן מקליטה גם מזוויות חדשות. אז כן, מעקב תקציבי קלאסי, אין מה לעשות, צריך לעשות את המעקב הזה, מעקב הוצאות והכנסות בפועל. אבל לעקוב זה לא מספיק, צריך גם לייעל הוצאות בעקבות המעקב הזה, לראות איפה אנחנו חורגים ולקחת צעדים לתקן, אחרת אנחנו לא נצא מזה. פעם בחודש לשבת ולעשות צפי הוצאות והכנסות בבנק הזיכויים והחיובים ממש לפי ימים עכשיו בבנק באוש, רוב הדברים חוזרים על עצמם גם בסכומים וגם במועדים מלבד אולי כרטיסי אשראי שגם אותם היום ניתן להעריך. כמה ימים לפני שהם מחויבים בפועל אפשר להיכנס ולראות כמה עומד לרדת וכמובן צ'קים או העברות בנקאיות ממש לעשות את זה באקסל או על נייר לא משנה איך ולראות מתי בעצם עלול להיות איזשהו בור ולהיערך אליו. עוד דבר שאפשר לעשות זה פריסת תשלומים. לא תמיד כדאי לשלם על משהו אה, בבת אחת במיוחד אני מדברת כרגע על רכישות של פעם ב, אה, חופשה, משהו לבית איזה מוצר חשמלי אה, ריהוט אה, גם אם כרגע יש לכם את הכסף אז כן מומלץ לשבת לעשות את הצפי הזה קדימה ואם. אתם רואים שעלולה להיות בעיה בגלל ההוצאה החד פעמית הגדולה הזאתי אז לפרוס אותה לתשלומים כן וגם במחיר של תשלום כולל קצת גבוה יותר כי יש על זה ריבית קרדיט או משהו כזה. אז כמו שאמרתי זה יכול להיות אפילו נייד חדש או זה מכשיר חשמלי גאדג'ט אחר חופשות רהיטים רכב. ומה שאמרתי גם רלוונטי להחזרי הלוואות, לפעמים הקטנת ההחזר החודשי של הלוואה, גם אם בסך הכל היא תעלה לכם יותר, שווה את זה כדי שלא תיכנסו לבור הזה של התזרים השלילי. וכמובן, עוד משהו שתמיד תמיד כדאי לעשות זה להגדיל הכנסות. כמובן באופן שוטף, אבל גם בוסטים של פעם ב... יכולים מאוד לשמש כדי לצאת מתזרים שלילי במיוחד אם אתם כבר מאוזנים בתקציב זה יכול להיות ממכירה של משהו זה זכייה באיזה תביעה או לא יודעת מה מבעל הפיס אבל אבל קודם כל תהיו מאוזנים בהוצאות מול ההכנסות ואז תראו איך אתם יכולים להביא איזשהו בוסט כזה חד פעמי כדי לעבור את האפס ולהיות מעליו. ובמקרה הצורך, אם יש לכם איזשהו מקור אחר שאתם יכולים להעביר ממנו לאוש כן גם הלוואה בתנאי כמובן שאתם יכולים יש לכם יכולת החזר ובדקתם את זה אז זה גם יכול להיות או מחשבון אחר שיש לכם או לפעמים מההורים זה גם שווה כל עוד כמובן אתם אני חוזרת על עצמי אבל זה חשוב שאתם מאוזנים בתקציב. אוקיי? Okay, לא רק תקציב על הנייר, אלא גם תקציב בפועל, כדי, כי זה כיף פשוט לראות שאתם מוציאים, מכניסים ואתם עדיין מעל האפס לאורך זמן. זה פשוט רוגע, רוגע מדהים בראש. ומעבר לרוגע בראש, כמובן זה הרבה יותר טוב להיות מעל האפס עבור דירוג האשראי שלכם, שהוא גם מדד מאוד מאוד חשוב בימינו. אז לסיכום הפרק הקצר הזה, תזרים ותקציב הם שני דברים שונים אך קשורים שחייבים לנהל אותם במקביל ובשוטף, גם אם התזרים שלכם חיובי וגבוה. זהו, אז uh, תודה רבה לכם על ההאזנה, זה באמת פרק שרציתי הרבה זמן לעשות ואיכשהו תמיד, לא יודעת, שכחתי, uh, וזה משהו שאני מדברת עליו כל הזמן עם הלקוחות שלי, אז uh, הנה, דווקא בעקבות uh, פגישה שהייתה לי השבוע, אמרתי לעצמי, הנה זה הנושא, סוף כל סוף, הנה בואי, תקליטי עליו פרק, אז הנה הוא. וכרגיל, כהרגלי, בסיום כל פרק, מספר תזכורות. בתיאור הפרק יש לינקים למי שמעוניין להתייעץ איתי בשני התחומים, ניהול כלכלי וניהול מידע, בעברית וגם באנגלית. למי שרוצים להצטרף לתבוצה שלי במייל, בתמורה להרשמה, אתם תקבלו מיד מתנה דיגיטלית שימושית, ופעם בחודש את מגזין ניהול המידע האישי שלי. ויש גם לינק למי שמעוניין להצטרף לקבוצת הפייסבוק שלי, ניהול מידע אישי ועסקי בעידן הדיגיטלי. תמשיכו להגיב לי לפרקים, לעשות עוקב, אה, אה, אוקיי, תירשמו אה, לפודקאסט ולקבל התראות על פרקים חדשים, תשלחו לינק של הפרק למי שנראה לכם שהנושא יכול אה, לעזור לו. ואני פה, יש לי כבר אה, כמה פרקים מדהימים, מקסימים ומעניינים בתכנון לשבועות הקרובים, אז תמשיכו להאזין, ועד הפרק הבא, ביי ביי.